מחפשים איפה כדאי ללמוד? לשאול אונליין זה נחמד, אבל לא עדיף לקפוץ לביקור? אוניברסיטת אריאל מזמינה אתכם ליום הפתוח. בואו לעשות את הצעד הראשון לקראת הלימודים. להכיר מקרוב את מתקני האוניברסיטה החדשניים ולחוות את הקמפוס התוסס, להתייעץ בלייב עם ראשי המחלקות ולשמוע על מגוון אפשרויות הלימוד שלנו. גם אם אתם עדיין לא סגורים על כיוון, ביום הפתוח נוכל לסייע לכם בהכוונה לימודית ותעסוקתית חינם. ואמרנו מלגת לימודים ייחודית לנרשמים? אז שימו לרגע את הפייסוש בצד וקפצו לביקור כדי לראות בעצמכם ולהירשם. אוניברסיטת אריאל בשומרון. מחכים לכם ביום הפתוח.